אז אני מאוד שמח לפתוח את ההרצאה של דוקטור יונתן שגיב, שנקראת "בחרבי ובקשתי, גלוי ונסתר במלחמות יעקב ובניו, בפרשנות המקרא הקדומה". וברשותכם אני אציג את יונתן. הוא מלמד בחוג לתולדות ישראל באוניברסיטת חיפה וחוקר במפעל המקרא של האוניברסיטה העברית. תחומי העניין המרכזיים שלו הם פרשנות מקרא קדומה, תולדות ההלכה ואמונות ודעות בספרי חז"ל. אז יונתן, הזדמנות להגיד לך המון המון תודה על רוח ההתנדבות, והבמה שלך. טוב, בסדר. אז תודה רבה, ערב טוב לכולם. תודה גם לדני ולכל החברים ממרכז חדרים וגם לחברים מאוניברסיטת חיפה, מחוג לתולדות ישראל ומקרא. מה שאנחנו נעשה היום, אנחנו נדבר על פרשייה שהיא מאוד מעניינת בתולדות הפרשנות. במוקד העניין שלנו יהיו סך הכל שלוש מילים, שכמו שאנחנו נראה מאוד עניינו והטרידו את הפרשנים לאורך הדורות. אנחנו נפרוס איזושהי יריעה מהמקרא ואחר כך הפרשנות הקדומה, כלומר תקופת בית שני, דרך ספרות חז"ל ועד ימי הביניים. ואנחנו ננסה לשאול את עצמנו מה קורה מבחינת תולדות המסירה, ומה קורה מבחינת המניעים הפרשניים והקבלה או הדחייה של מסורות פרשניות שונות. אז בואו נתחיל, ואני אדבר, ואם יש שאלות אז ממש מוזמנים לשאול תוך כדי, לא צריך לחכות לסוף, ואם אני אדע אני אשמח לענות. בסדר, אוקיי, אז אנחנו מתחילים. אני מקווה שרואים, זה מספיק גדול. כן, רואים מעולה. אוקיי, בסדר, אז בואו נתחיל. אז אנחנו נמצאים בספר, בראשית. אנחנו נמצאים, המצלמה עוזבת בעצם את ארץ כנען, ואנחנו יורדים למצרים. ואנחנו נמצאים ממש בערוב ימיו של יעקב. והתורה מספרת ככה: "ועיני ישראל כבדו מזוקן, לא יוכל לראות", ואז הוא מקבל אליו את הילדים של יוסף. "והגש אותם אליו, וישק להם ויחבק להם. ויאמר ישראל אל יוסף, ראו פניך לא פיללתי, והנה הראה אותי אלוהים גם את זריך", כלומר את הילדים של יוסף. "ויוצא יוסף אותם מברכיו, וישתחו לאפיו ארצה. ויקח יוסף את שניהם, את אפרים בימינו משמאל ישראל, ואת מנשה בשמאלו מימין ישראל, ויגש אליו. וישלח ישראל את ימינו, וישת על ראש אפרים, והוא הצעיר, ואת שמאלו על ראש מנשה, סיכל את ידיו כי מנשה הבכור. ויברך יוסף ויאמר, האלוהים אשר התהלכו אבותיי לפניו, אברהם ויצחק, האלוהים הרואה אותי מעודי עד היום הזה, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים, ויקרא בהם שמי ושם אבותיי, אברהם ויצחק, וידגו", כלומר יפרו כמו דגים, "לרוב בקרב הארץ. וירא יוסף כי ישית אביו יד ימינו על ראש אפרים, וירא בעיניו, ויתמוך יד אביו להסיר אותה מעל ראש אפרים על ראש מנשה", כלומר יעקב מסכל את ידיו ויוסף מצפה שיהיה משהו אחר. "ויאמר יוסף אל אביו, לא כן אבי, כי זה הבכור, שימי נכה על ראשו". וימאן אביו, כלומר יעקב מתברר שזו לא הייתה טעות ועושה את זה בכוונה, ויאמר ידעתי בני ידעתי, גם הוא יהיה לעם וגם הוא יגדל, ואולם אחיו הקטון יגדל ממנו, וזרעו יהיה מלוא הגויים. ויברכם ביום ההוא לאמור, בחי יברך ישראל לאמור, ישמחה אליהם כאפרים וכי מנשה, וישם את אפרים לפני מנשה. ויאמר ישראל אל יוסף, הנה אנוכי מת, והיה אלוהים עמכם, והשיב אתכם אל ארץ אבותיכם. ועכשיו אנחנו מגיעים למילים שלנו שיעסיקו אותנו בערך ב-40 דקות הקרובות. ואז הוא אומר ככה: "ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי". עכשיו יש לנו פה מילה שהיא כמעט יחידאית במקרא, והיא המילה שכם. זאת אומרת, אומר יעקב, אני נתתי לך שכם אחד על אחיך, כלומר אני נותן לך את הדבר הזה, שעוד מעט אנחנו נדבר מהו, השכם הזה, שהוא יותר ממה שאני נתתי לאחיך.
והוא מוסיף, מאיפה הדבר הזה שאני נותן לך? כלומר, אנחנו מבינים מתוך ההקשר שכנראה מדובר על איזשהו משהו, אולי נחלה, אולי תוספת אדמה או משהו כזה. הוא אומר, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. ופרשני המקרא, הבאתי פה שתיים מימי הביניים, בגדול הפרשנות שלהם מתחלקת לשתי אפשרויות. אחת, פירוש אחד שבשם רי בכור שור, הוא מציע שכם הכוונה היא חלק. והוא מביא פה כמה דוגמאות לזה, מקומות אחרים בתנ״ך, ובעצם צריך לקרוא את הפסוק, ואני נתתי לך חלק אחד על אחיך, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. כלומר, המילה שכם צריך לפרש אותה כחלק, תוספת. כלומר, חלק שהוא נותן, יעקב נותן יותר ליוסף. רש"י מפרש בכיוון אחר, והפירוש הזה הוא קדום מאוד מאוד, בעצם הוא כבר מתועד בתרגום ה-70, שזה התרגום ליוונית, מהמאה השנייה, לפני הספירה, אולי אפילו קצת יותר. הוא מפרש שהכוונה היא שכם ממש. כלומר, שאומר יעקב, אני נתתי לך, ליוסף, את העיר שכם, אחד על אחיך, ופה אנחנו נצטרך, זה לא יושב כל כך חלק, שהוא מספר, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. זאת אומרת שיש לנו שתי אפשרויות לפרש את המילה שכם, האם זה חלק או האם זו העיר שכם, שמספר יעקב, אני לקחתי את זה מיד האמורי בחרבי ובקשתי. כל אחת מהאפשרויות, אם נקבל אותה, היא מעלה בפנינו איזושהי בעיה פרשנית, לא כל כך בפסוק הזה, אלא בהקשר הרחב יותר, כי איפה כתוב בתורה או בתנ״ך שיעקב כבש את שכם בחרבו ובקשתו ועוד מיד האמורי? כלומר, אנחנו נצטרך לפרש פה, כלומר, חסרים פה קצת פרטים שאנחנו לא מכירים אותם ממקורות אחרים בתורה, ובעצם הגרעין הזה, של המילה המיוחדת שכם וההקשר החסר של כיבושי יעקב שכבש את איזשהו חלק או את שכם עצמה לא נמצא במקומות אחרים בתנ״ך, וזה בעצם מתחיל לעורר פה איזשהו עניין פרשני. ואם אנחנו מסתכלים בתרגומים הארמיים, ובחרתי פה כמה, אחד זה תרגום אונקלוס שאני מניח שהוא המוכר יותר, ותרגומים נוספים שהם, אחד התרגום המיוחס ליונתן, שקוראים לו לפעמים תרגום יונתן בן עוזיאל, והשני הוא תרגום של כתב יד נאופיטי, שהוא תרגום שהתגלה לפני כמה עשרות שנים. והתרגומים הארמיים האלה, יש בהם אלמנט גם של תרגום, אבל כמו כל תרגום, יש גם איזשהו אלמנט של פרשנות. ואנחנו ננסה לקרוא אותם ולנסות להבין איך הם תרגמו את המילים האלה. אז בואו נראה, למשל, מה שיעניין אותנו זה המילה שכם. אז סך הכל פה, ואני נתתי לך, סך הכל הם מתרגלים את זה תרגום מילולי. אבל בואו נסתכל, למשל, תרגום אונקלוס מתרגם את המילה שכם, הוא מתרגם חולה, כלומר, אני נתתי לך חלק. התרגום המיוחס ליונתן, הוא בעצם מביא לנו פה שתי אפשרויות. הוא מפיק גם, אני נתתי לך גם את קרתר דה שכם, כלומר גם את העיר שכם, וגם הוא מפרש, אני נתתי לך גם חולה, כלומר אני גם נתתי לך שכם, כלומר חלק. כלומר הוא מכיר את שתי האפשרויות. התרגום בכתב יד נאופיטי, גם כן הוא מתרגם את זה במשמעות של חלק, אבל הוא מוסיף פה עוד איזושהי מסורת מעניינת שאנחנו לא נוכל לדון בה, אבל כדאי להזכיר אותה פה. הוא אומר, מה זה החלק הזה? כלומר, מה זה השכם הזה? זה חלק שהוא מיוחד. זה היה לבושו של אדם הראשון, כלומר, מי שלקח את הלבוש הזה של אדם הראשון היה אברהם, שהוא לקח את זה מנמרוד הרשע, והוא נתן את זה ליצחק, כלומר ליצחק אביו, ויצחק נתן אותו לעשו אחי, ואני לקחתי אותו מידי עשו אחי. שזה סיפור מאוד מעניין, שאנחנו לא נוכל לדון בו כרגע על הלבוש המיוחד הזה, אבל ברור לנו,
מתוך ההקשר של מה שמדבר עליו כתב יד, התרגום הזה בכתב יד נאופיתי, שהכוונה היא בוודאי לחלק, כלומר לא מדובר פה על איזושהי חלקת אדמה, אלא על החפץ הזה, אותו לבוש של האדם הראשון. אבל אם אנחנו ממשיכים שוב עם התרגומים הארמיים, יש לנו פה איזושהי הפתעה שאולי לא היינו כל כך מצפים לה. אשר לקחתי מיד האמורי, גם פה, סך הכל התרגומים מתרגם, התרגום אונקלוס מתרגם פה בצורה מילולית. תרגום המיוחס ליונתן, גם הוא מתרגם שלקחתי מיד האמורי, והוא מוסיף פה שהוא בא ועזר להם, כנראה לבניו, אבל המילים בחרבי ובקשתי, שאנחנו לא מוצאים בהם איזשהו קושי מיוחד, זה, בחרב זה ברור, זה חרב, קשת זה קשת, אין פה איזה משהו שאולי היינו חושבים שתהיה פה איזושהי בעיה פרשנית או בעיה תרגומית, פה יש פה כמה הצעות אחרות. תרגום אונקלוס החל מתרגם בחרבי ובקשתי, כלומר חרב וקשת, אבל חלק מכתבי היד של תרגום אונקלוס מציעים פה משהו אחר, שהכוונה היא לא חרב וקשת, אלא תפילה ובקשה. התרגום המיוחס ליונתן גם מתרגם פה חרב וקשת, צייף, שאנחנו מכירים את זה, וקשת. והתרגום בכתב יד נאופיתי שוב מוסיף פה איזשהו אלמנט אגדי יותר, שהוא לא בדיוק תרגום מילולי, והוא אומר ככה, לא, אני לקחתי מיד האמורי בחרבי וקשתי, הוא אומר לא, לא בחרבי ולא בקשתי. כלומר, אני לא לקחתי את זה בזכות החרב והקשת שלי, אלא בזכות זכויותיי ומעשיי הטובים, שהם טובים לי מחרבי ומקשתי. אני מתרגם ישר לעברית. וחוץ מזה הוא מוסיף, נתתי לך חלק אחד יותר על אחיך, שזאת מתוך ההקשר, אנחנו מבינים שזאת העיר שכם, שלקחתי אותה בזכות זכויותיי ומעשיי הטובים מידיהם של האמוראים, והמעשים הטובים שלי, הזכויות שלי, המעשים הטובים שלי, הם טובים לי מחרבי ומקשתי. ופה אנחנו כבר מבינים שיש פה משהו שהוא די מפתיע, כי אם בקשר לשכם הייתה לנו איזושהי התלבטות איך צריך לפרש את זה, ואפשרויות הן סבירות, כלומר כל פרשנות יש לה איזשהו מחיר מסוים, אבל פה אנחנו רואים שיש מאמץ שהוא בוודאי לא מילולי לפרש בצורה אחרת לגמרי את חרבי וקשתי כתפילה, תפילה ובקשה, וגם דחייה של האפשרות של שהכוונה היא לחרב וקשת, אלא דווקא זכויות ומעשים טובים. וכשאנחנו מגיעים לספרות בית שני, ופה אני צריך אולי רגע להקדים משהו. תראו, כשאנחנו, יש לנו את התנ״ך, נכון? שהוא קנון סגור, ויש לנו את יש לנו את ספרות חז״ל, שהיא נגיד מהמאה השנייה, השלישית, רביעית, חמישית, משהו כזה. אבל בתווך הזה, בתקופה של נגיד פחות או יותר 500 שנה, שהיא תקופת חופפת, תקופה שנגיד של תקופת בית שני, יש לנו ספרות מאוד מאוד ענפה, שהיא לא חלק מהקנון של התנ״ך שלנו, אבל זו ספרות בית שני שהיא נכתבת ונוצרת, שבחלקה היא המשך של רעיונות, של פיתוחים, של רעיונות מקראיים, כלומר של סיפורי המקרא, והספרות הזו היא מאוד מאוד עשירה. הספרות הזאת היא לא חלק מהקנון המקראי של חז"ל, והספרות הזאת היא בעצם כמעט גם לא מצוטטת בספרות חז"ל, כלומר הם כמעט לא מצטטים את הספרות הזאת. אבל, וזו שאלה גדולה בעצם למה, כלומר חוץ משני ספרים כמו ספר בן סירא ומגילת תענית, הם לא כל כך, הם לא מצטטים את הספרות הזאת, אבל המסורות והרעיונות שנמצאים בספרות הזאת, לפעמים אנחנו יכולים למצוא אותה בתוך ספרות חז"ל.
ומה שאני בחרתי להביא לכם, אלו שני חיבורים מתקופת בית שני, שהם לא חלק מספרות חז"ל, והם לא חלק מהקנון המקראי, אבל הם הסתובבו פה במרחב, אלה חיבורים יהודיים, חלקם הגיעו לידינו בשפת המקור, חלקם אבל לא, והם חלק מהקנון או של הכנסייה הנוצרית, או של האנשים שחיו במדבר יהודה, והם, הסיפורים האלה, סיפורי המקרא וסיפורי האבות, מאוד מאוד העסיקו אותם, והם הלכו ופרשו אותם ודנו בהם והתמודדו בצורה גלויה או סמויה עם הקשיים הפרשניים שהסיפורים האלה מעלים. ואני הבאתי לכם שני מקורות מספרות בית שני. והמקור הראשון זה חיבורים שהם נקראים חיבורי של צבאות השבטים, ואלה חיבורים שבעצם מתארים את אחרית ימיהם של כל אחד מ-12 השבטים. במקרה הזה זה צוואת יהודה בין הרביעי ליעקב וללאה. והז'אנר הזה של צבאות, כלומר של גיבורי התנ״ך או גיבורי התורה, שהם, יש להם באחרית ימיהם, יש להם איזושהי צוואה שבה הם נותנים איזושהי סקירה על תולדות חייהם ועוד איזושהי מוסר ולקח לדורות הבאים. זה ז'אנר שאנחנו מכירים אותו מספרות בית שני, והוא היה מאוד מאוד פופולרי. יש לנו צוואות גם של אברהם ואחרים. והצוואות האלה הן מעניינות, כלומר בסופו של דבר המסר בדרך כלל יהיה כמה חשוב לקיים תורה ומצוות, כמה אדם צריך להיזהר מיין או מניעוף וכל מיני דברים כאלה. וגם יש בהם אלמנט של שכתוב וסיפור מחדש של הסיפור המקראי, עם תוספות של כל מיני, מסורות נוספות. ובואו נסתכל על הצוואה הזאת של יהודה, הבאתי חלק ממנה, והוא מספר ככה, צוואת יהודה בין הרביעי ליעקב וללאה, ולפי המחבר זו העתקת דברי יהודה אשר דיבר לבניו לפני מותו. ואז הוא מספר, ויהי כאשר נאספו ויבואו אליו, ויאמר אליהם שימו בני אל יהודה אביכם. אנוכי נולדתי בן רביעי ליעקב אבי ולאה אמי קרא שמי יהודה, כי אמרה אודה את השם כי נתן לי גם בן רביעי. עד כאן, סך הכל, רוב הדברים אנחנו מכירים מהתורה. ואז הוא מספר, קצת מדלג, ויהי כאשר באו שני מלכי כנען, והם המשוריינים על מקננו, ועם רב איתם, וערוץ אנוכי לבדי אל מלך חצור, ועקהו על שריוני רגליו, והורידהו ארצה, וככה הרגתיו. עכשיו, אם הוא מספר שהוא רץ לבדו אל מלך חצור, הוא מכה אותו על שריוני רגליו. זאת אומרת שאנחנו יכולים להניח, לפי התיאור פה, שהוא כנראה היה אדם מאוד גדול, וככה הוא מצליח למוטט אותו, הוא מפיל אותו ארצה וככה הורג אותו. ואז הוא ממשיך, ואת המלך השני, מלך תפוח אשר ישב על סוסו, הרגתי, וכן פיזרתי את כל עמו. ואת מלך אחר, איש ענק, ראיתי והוא יושב על סוסו, ומורה חיצים מלפניו ומאחוריו, ויקח אבן 60 ליטרה משקלה, ואור בסוס והרגהו. כלומר, לוקח אבן גדולה, זורק על הסוס והורג אותו. ולחם באחר 2 שעות, וישבור את מגינו לשניים, וארוצץ את רגליו והרגהו. והיא כאשר פשטתי את שריונו, והנה 9 אנשים מחבריו באו להילחם איתי. וקח את בגדי על זרועי, ואקלה בהם אבנים, והרוג 4 מהם, ויתרם נסו. והוא ממשיך, ויעקב אבי הרג את בעל שילה, מלך כל המלכים, איש ענק, אורכו 12 אמה, כלומר בערך 6 מטר גובה, שזה מזכיר לנו מישהו, ויפול עליהם פחד ויחדלו להילחם בנו. ועל כן היה אבי בלי פחד במלחמותיו, כאשר ראיתי אנוכי עם אחי, כי ראה בחלומו על אודותיי, כי מלאך הגבורה הולך בעקבותיו למען לא יכשל. והוא ממשיך ומתאר את המלחמות, ומספר איך לכדו את חצור, אני קצת מדלג, ונח אותם לפי חרב, ואשר לחומה נעשו, ויבוא אל המגדלים, ונצאת את המגדלים, ונלכדם אותם.
ושוב הם מכים ונהרוג אותם ונשרוף את העיר וכל אשר בתוכה בזון. עכשיו אתם רואים שיש פה תיאורים פנטסטיים של יהודה ושל יעקב ושל האחים שהם מכים במרחב הזה של מלכי כנען. הדברים האלה, מי שיקרא את התנ״ך, הדברים האלה לא נמצאים שם, אבל יש פה מסורת מאוד מעניינת על הגבורה הזאת של יעקב ובניו. המסורת הזאת היא לא מסורת יחידה, ואנחנו מוצאים אותה בחיבור נוסף, שוב מתקופת בית שני, חיבור שנקרא, אני מניח שאולי חלק מכירים, כלומר החיבור הזה, צבת יהודה הוא כנראה מהמאה השנייה לפני הספירה, והחיבור הזה גם כן כנראה מהתקופה הזו, וזה חיבור שנקרא ספר היובלים. וספר היובלים הוא חיבור מאוד מעניין, הוא נמצא שוב, הוא לא חלק מהתנ״ך שלנו, אבל הוא חלק מהקנון של הכנסייה האתיופית, הוא נשמר בגז, בשפת הגז, וקטעים ממנו התגלו במגילות מדבר יהודה. החיבור הזה במקורו נכתב כנראה בעברית או בארמית, והחיבור הזה, המסגרת הספרותית שלו היא המלאך שמדבר עם משה בהר סיני, ובעצם הוא מספר לו את קורות העולם מבריאת העולם ועד מעמד הר סיני. ומה שמיוחד בחיבור הזה זה כמה דברים. קודם כל שהוא יודע כל אירוע שקורה לאבות, הוא יודע בדיוק לספר מתי זה קרה, באיזה שנה. והחיבור הזה גם בדרכו משלב הרבה מאוד, בתוך החלק הסיפור גם משלב הרבה מאוד חוק ופרשנות של החוק המקראי. ובמקרה שלנו הוא מוסיף פה, מספר פה גם כן על מלחמות יעקב ובניו. ובואו נסתכל איך הוא מספר. אז אתם רואים, בשנה השישית לשבוע הזה להביא ל-44, כדרכו הוא יודע לזהות בדיוק מתי הדברים האלה קורים. שלח יעקב את בניו לשמור את צונו ועבדיו איתם בשדה שכם. ואספו אליהם שיבת מלכי האמורי להכותם נפש, ביחבם תחת השיחים ולקחת מקניהם. ונשיהם ויעקב ולוי ויהודה ויוסף ישבו בבית יצחק אביהם, כי רוחו נעצה ולא נתן אותם ללכת, ובנימין הקטן נשאר את אביו. ויבואו מלכי, אני לא מתיימר אפילו להגות את השמות של המלכים פה, וכל היושבים על ההר הוא היושבים ביערי ארץ כנען. ויוגד ליעקב לאמור, מלכי האמורי כיתרו את בניך ואת מקניהם שבו ויבוזו. ויקם מביתו הוא שלושת בניו וכל נערי אביו ונעריו, ויצא לקראתם 800 איש תופסי חרב. ויכו אותם בשדה שכם, וירדפו אחרי הניסים, ויהרגו את אריזה, ושוב שמות שאני לא מתיימר בכלל להגות, ויאסוף את מקנהו, ותעוז אז ידוע עליהם, ויעשה מס עליהם לתת לו את פרי אדמתם. ואז הם בוני ערים, וישב בשלום ויכולת להם ברית, והיו לו לעבדים עד רידתו עם בניו מצרים. עכשיו, תראו, יש לנו פה מוטיב מאוד מאוד דומה, קצת פחות מפורט, של מלחמות יעקב ובניו. יש לנו פה, אנחנו יכולים לשמוע, פתאום יש לנו, אנחנו מדברים על מלכי האמורי, ויש לנו פה את שכם. זאת אומרת שבתוך הסיפור הזה, שהוא מאוד, הייתי אומר הוא מאוד רופף, בוא נגיד זה ככה, ביחס לסיפור יעקב, אולי זה מהדהד פה הסיפור של שמעון ולוי ומה שהם עשו בשכם, אבל בקשר ליעקב אנחנו לא מכירים את זה מהתורה. אבל יש לנו פה אוסף של כמה פרטים שמזכירים לנו את הפסוק שאיתו התחלנו. זאת אומרת, יש לנו שכם ויש לנו את האמורי, ויש לנו פה את יעקב ובניו שנלחמים. ובעצם אנחנו יכולים לשמוע פה, אם אנחנו נחזור רגע לפסוק שלנו, שממנו התחלנו, אנחנו בעצם שומעים פה בתוך התיאור של ספר היובלים איזשהו פיתוח של הפסוק. כלומר, ואני נתתי לך שכם, הכוונה לעיר שכם, ולקחתי מיד האמורי שווה עמי כנען, בחרבי ובקשתי, חרבי וקשתי ממש כפשוטו. והמסורת הזאת הולכת ומתגלגלת
ואנחנו מדלגים רגע מספרות בית שני, אנחנו מדלגים על ספרות חז"ל, שאנחנו מיד נחזור אליה, ואנחנו עוברים לספרות ימי הביניים. בספרות ימי הביניים יש לנו תופעה מעניינת שאני רק אזכיר אותה, אני לא עסקו בה הרבה חוקרים במשמעות שלה. יש תופעה של שימוש בספרות בית שני שמגיעה לחיבורים מימי הביניים ואין לה כל כך זכר בספרות חז"ל. איך הדברים האלה קורים? זו שאלה מעניינת שאנחנו לא נפתור אותה כרגע, אבל הבאתי לכם דוגמה מחיבור שנקרא מדרש ויסעו, חיבור מימי הביניים, והחיבור הזה מתאר את מלחמות יעקב ובניו, ואתם תראו שהוא מאוד מאוד דומה למה שמצאנו בספרות בית שני. והוא מספר ככה, אמרו רבותינו, כשהרגו שמעון ולוי את שכם, נפל פחד ורעדה על האומות שסביבותם, ושוב זה חיבור למעשה של שמעון ולוי, אבל ומה שהם עשו בשכם, אבל זה לא רק. אמרו, אם שני בני יעקב הרגו כרך גדול של שכם, אם יתקבצו כולם אלינו, על אחת כמה וכמה. ומה עשה יעקב? אסף את כל רכושו ללכת אל יצחק אביו, וכיוון שהלך מהלך שמונת ימים, פגע בו חיל כבד מאוד כחול אשר על שפת הים. באותו חיל יצא מנינווה לקחת המס מכל העולם ולכבוש את כל העולם תחתיו. וכיוון שבא אותו חיל קרוב לשכם, שמע השמועה מה שעשו בני יעקב לשכם, ומיד חרה אפם של אנשי נינווה, ובאו כנגד יעקב להילחם עמו. וכיוון שהרגיש יעקב באותו חיל, אמר לבניו, אל תראו בניי, הקדוש ברוך הוא, יילחם לכם כנגד אויביכם. רק אסיר את עולי הנכר אשר בתוככם, ויתארו ואחליפו את צמלותיכם. ויש פה רמיזה לכניסת יעקב כשהוא נכנס לארץ כנען, שהוא חוזר מארם. ואז הוא מספר, וחגר יעקב את חרבו בימינו, ואת קשתו בשמאלו, והלך כנגד אותו חיל. והתחיל להרוג בהם כנגד 2,000 מן החלשים שבהם, ואז הוא ממשיך, אמר לו יהודה בנו, אבי היפת והגעת, הניחני להילחם כנגדם, וכו' וכו'. זאת אומרת, שיש לנו פה גם רוח הדברים והכישורים פה הם מאוד מאוד קרובים למשהו מה שמצאנו בספרות בית שני. של חרבי וקשתי, חרב ממש, קשת ממש, יעקב ובניו מתגלים כלוחמים גדולים שנלחמים בענקים, זורקים אבני בליסטראות, מפילים פרשים, נלחמים בענקים. ובעצם השאלה שתעניין אותנו כרגע, דיברנו על ספרות בית שני, דיברנו על ימי הביניים, השאלה מה קורה בתווך, וזה בעצם בספרות חז"ל. כלומר, מה ספרות חז"ל יכולה לספר לנו על, על כל הסיפורים הגדולים האלה, שמהרבה בחינות, מזכירים לנו את ה... הייתי אומר, את סיפורי הגיבורים של הומרוס, את אכילס, כלומר, זה מאוד מאוד מזכיר את הסיפורים האלה, ומעניין מה, מה ספרות חז"ל יש לה לספר על, על הדברים האלה. אז בואו נראה. אולי עוד, יש לנו, אוקיי, רק הרמב"ן גם כן מכיר פה את, את הסיפור הזה של מלחמות בני יעקב, אם נאמין בספר מלחמות בני יעקב, ושם הוא גם כן מכיר את, את הסיפורים האלה, הוא גם כן מכיר את הסיפורים האלה של מלחמות יעקב, אבל אנחנו לא ניכנס לזה כל כך כרגע. אבל כשאנחנו מגיעים לספרות חז"ל, ופה הבאתי את המכניסת דרבי ישמעאל, שזה מדרש הלכה מתקופת התנאים על ספר שמות, והדרשה אומרת כך: מה תולעת זו אינה מכה את הארז אלא בפה, כך אין להם לישראל אלא תפילה. מאיפה אנחנו יודעים את זה? ואומר, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי, וזה הציטוט של הפסוק שלנו. ואז אומר המדרש, וכי בחרבו ובקשתו לקחם, אלא לומר לך חרבי זו תפילה, בקשתי זו בקשה. והדרשה הזאת היא, יש לה לא מעט מקבילות, והיא מזכירה לנו קצת את מה שראינו
בתרגום. ובעצם מה שיש לנו פה זו דחייה של הפשט. כלומר, לא ייתכן שיעקב לקח בחרבו וקשתו, אלא ברור שהכוונה זו תפילה ובקשה. יש לי שאלה. כן. אם אני זוכר נכון את ההיסטוריה, רבי ישמעאל היה כהן, נכון? רבי ישמעאל, כן. אז יש לי שאלה על הצד הטכני של העניין. כן. בתור כהן הוא שחט בהמות, נכון? אוקיי. אז אם הוא יכל להשתמש בסכין כדי להרוג בעל חיים, למה הוא האמין שהוא לא יכול, אפילו באופן תיאורטי, להשתמש בסכין כדי להרוג אדם? אוקיי. אז תראה, פה השאלה היא, קודם כל, אני לא יודע אם זה רבי ישמעאל בעצמו, זה שייך לאסכולה שלו, זה דבר ראשון. דבר שני, פה אנחנו כבר נמצאים, רבי ישמעאל הוא כבר כמה עשרות שנים אחרי החורבן. והדבר השלישי, לא זו הנקודה. הנקודה היא כשהוא קורא את, או כשהאסכולה שלו, ולא רק הוא, זה כלומר זו דרשה שהיא נפוצה בספרות חז"ל, קוראת את הפסוק הזה בחרבי ובקשתי, הם בעצם אומרים, אנחנו לא מוכנים לקרוא את זה במשמעות המילולית של חרב וקשת, לא מקובל. אנחנו קוראים את זה כתפילה ובקשה. שזו קריאה שהיא מאוד רדיקלית, בגלל שבעצם אין שום סיבה, המילה חרב וקשת, אלה מילים שאתה מוצא אותן גם בלשון חכמים, גם במשנה ובספרות חז"ל. אין פה איזה משהו מיוחד, כלומר זה לא איזה מילה יחידאית, נגיד כמו שכם, שאתה יכול להגיד, אוקיי, אולי יש פה כמה משמעויות, או יכול להיות שיש פה איזה משהו. אין פה שום בעיה להבין מה זה חרב וקשת. כלומר, מה שאני רוצה לומר, שיש פה דחייה מודעת של הפשט, ואנחנו נצטרך לנסות לחשוב מה הסיבה לזה. כלומר, דוחים פה ומקבלים פתרון שמבחינה פרשנית, אני חושב שאם הייתי עושה, גם יש פה 50 אנשים, אני מניח שאם אני עושה פה סקר, מה המשמעות של המילה חרב וקשת, יש לי תחושה די טובה, שהיינו מגיעים ל... אולי אף אחד פה לא היה מגיע להצעה של... שהכוונה היא לתפילה ו... ובקשה. נכון? אני חושב שאפשר להניח את זה בצורה די סבירה, שלא לא, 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 לא הייתה פה הצעה כזאת. בסדר? ויש פה משהו שמבחינה פרשנית הוא באמת מאוד קיצוני. כלומר, יש פה ממש דחייה של האפשרות של... שאכן יעקב ובניו נלחמים בחרב ובקשת. עוד הערות או שאלות לפני שאנחנו ממשיכים? היי יונתן, לי את האמת, יש שאלה? כן. זה, שוב, למדנו את זה גם ביחד איתך באחד הקורסים שלנו, דיברנו על זה ככה בצורה גם לא כזאת רחבה, אבל כן, נגענו ברוב הנושא הזה. כן. ובעצם האם יש איזשהו, כאילו נראה שרוצים להתחמק מהדימוי של ההירואיות, של גיבור מלחמה, שדי כזה מאפיין הרבה דמויות שכתבו עליהן בספרות בית שני. זאת אומרת, גם הרבה פעמים כותבים על משה כאיזשהו מצביא דגול, וזאת אומרת גם יוסף, יוספוס נכון, כותב נכון. וכזה משווה, אז האם זה כנגד ה... נקרא לזה הדימוי המיתולוגי יווני הלניסטי, או נכון, שזה בעצם סיפ... כן, אז אני קצת רמזתי לזה, ואתה אפילו קצת הקדמת את זמנך בחמש דקות, אני בהחלט חושב שזה הכיוון. אני בהחלט חושב שזה הכיוון. אני רוצה להעיר עוד איזה נקודה אחת קטנה, אפשר להעיר? כן. אחרי חורבן, אחרי מרד בר כוכבא, רבי יהודה הנשיא וכל התנאים, הם היו באסכולה ש... עדיף להתעסק במשנה ולא להתעסק בפוליטיקה. אז כל מה שקשור לחרב וזה, נתנו לזה את הפרשנות הזאת, כמו שאתה אומר, תחינה ובקשה. זה היה האידיאולוגיה, לא להתעמת ולא להתעסק עם, עם רומי וכל המעצמות שהיו באזור, ובואו נתעסק בתורה וניתן לזה את הפרשנות שלנו, לא מיליטנטיות. חוסר מלכותיות, וזה אז, נכון, אז, זה נותן את התשובה מדוע ולמה. כנראה, אני מסכים עם זה, ואני גם חושב בכיוון הזה שאתה ותומר הצעתם. אני רוצה שנראה עוד מקור אחד. כן. מה ההבדל בין חרב לקשת? מה ההבדל בין חרב לקשת? אחד הפרשנים אומר, מקביל לתפילה ובקשה. כן.
חרב אתה תפגע במקום שאיפה שתפגע, אבל חשת אתה צריך לעצור את הנשמה, לכוון בדיוק. אז זה הבדל. אוקיי, האמת שזה לא כל כך פשוט, אנחנו לא יכולים לפתח את זה כרגע, את העבודה עם חרב, אבל זה לא כל כך פשוט. אוקיי, אבל אני שומע. בואו נסתכל בעוד מקור אחד, בסדר? וזה המדרש בראשית רבה, שזה מדרש שהוא ארץ ישראל, קצת יותר מאוחר, מהמאה נגיד רביעית, חמישית, משהו כזה. ואנחנו נגיע ישר לפה. שמואל שאל ללוי ברסיסי, אמר לו, מה הוא זה שכתוב, ויבוא לעיר בטח? אמר לו, בטוחים היו לקוחו של זקן, ולא היה אבינו יעקב רוצה שיעשו בניו אותו המעשה, כלומר, שמעון ולוי, שוב אנחנו חוזרים לסיפור של דינה, וכיוון שעשו בניו אותו מעשה, אמר, מה אני מניח את בניי ליפול ביד אומות העולם? מה עשה? ופה יושב לנו בראש, מה שאנחנו מכירים מספרות בית שני, זוכרים גם כן, יעקב רוצה להגן על בניו, מה עשה? נטל חרבו וקשתו ועמדו על פתחה של שכם. ואמר, אם יבואו אומות העולם להזדבג להם לבניי, אני נלחם כנגדן. הוא אומר לעושה, זה שהוא אומר לעוסף, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך. ואיכן מצינו שנטל אבינו יעקב חרבו וקשתו בשכם, שנאמר, שלקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. ואת חמור, אוקיי. עכשיו תראו, מה יש לנו כאן, וזה מאוד מעניין. בעצם לפי המדרש הזה, מה עושה יעקב? הוא עומד עם החרב והקשת שלו על פתחה של שכם. זאת אומרת, שמה זה, כלומר, הוא, עכשיו אנחנו קוראים את התיאור הזה, אז חרב וקשת זה חרב וקשת, אבל מה עושה יעקב? פשוט עומד בכניסה עם החרב והקשת. עכשיו, ושכם כמובן זה הכוונה היא לשכם. עכשיו תראו, אם אנחנו לוקחים את כל המטען שדיברנו עליו קודם, של ספרות בית שני, ואנחנו עוזבים רגע את חרבי וקשתי, בקשתי ותפילתי, אז בעצם אנחנו נשארים פה, כנראה המדרש הזה פה בראשית רבה, הוא מנסה למתן או לביית מאוד את הדימוי הזה של יעקב כמסתער עם החרב והקשת. סך הכל מה הוא עשה? עמד בכניסה, כמו מאבטח, כדי שלא יקרה שום דבר. כן? זאת אומרת, יש פה משהו, אני חושב שהדרשה הזאת היא איזשהו ניסיון לייצר איזושהי פשרה בין המסורות העוצמתיות והגדולות של ספרות בית שני, לבין זה שאנחנו לא כל כך אוהבים, כמו שאמרו פה בלדעתי בצדק, את הדימוי הזה של יעקב הלוחם, למשהו שהוא ככה פשוט עומד שם עם חרב וקשת, וזה זה, זה כבר, זה כבר מספיק. ועכשיו, אנחנו באמת מנסים לחשוב מה קורה פה, ויש פה תופעה שהיא מעניינת, זאת אומרת, יש לנו פה ספרות בית שני, שמפרשת חרבי וקשתי ממש, ומפרשת שכם, שכם כעיר שכם, ויעקב ממש נלחם, ובניו, והם הגיבורים הגדולים. יש לנו את המאמץ הפרשני, לא לפרש חרב וקשת, לא כפשוטו, אלא כתפילה ובקשה, ואנחנו מבינים שזה לא בעיה פרשנית מילולית, אלא יש פה אינטרס ממש לא לרצות לפרש ככה. ויש לנו את התיאור הפרווה הזה בספרות בית שני, בסליחה, בראשית רבה, שאולי כנראה איכשהו רוצה איכשהו להכיל כן את המסורות האלה. ואני חושב באמת שזה הכיוון שיציעו פה, הוא הכיוון לנסות להבין את התופעה הזאת. המודל של חז"ל הוא מודל של תלמיד חכם. ואני מניח שמכירים פה את הדרשות על יעקב, אשתם יושב אוהלים, שהוא יושב בבית המדרש. זה המודל שלנו. וזה המודל שעל פיו מחנכים במשך דורות. המודל הזה של גיבורים, של חרב, קשת, שמסתערים על האויב, זה מודל שהוא לא שלנו בתפיסה של חז"ל. זה מתאים ליוונים, זה מתאים לרומאים, זה לא אנחנו. זה לא המודל שלנו, אנחנו לא אנשי מלחמה, אנחנו לא... אם יש לנו מלחמה, זו מלחמתה של תורה. ולכן המאמץ הפרשני הזה, ולכן המאמץ הפרשני הממוקד, גם בניסיון, אני חושב, למתן או לוויית מסורות כאלה פראיות, מתקופת בית שני, וגם לקרוא קריאה כל כך רדיקלית,
את חרב וקשת, לא במשמעות הפשוטה שלה. וזה כנראה המהלך פה, וזה הוויתור הפרשני על חרב וקשת, לטובת תפיסה שהיא הרבה יותר רחבה של איזה אבות האומה כמודלים שאליהם אנחנו נושאים אליהם את עינינו. אנחנו לא רוצים לשאת את עינינו לאנשים כאלה שהם גיבורי מלחמה, אלא אנחנו נושאים את עינינו לאנשים שהם תלמידי חכמים, יושבים ועוסקים בתורה. כן, יש לנו זמן לעוד הערה אחת או שתיים, אז אולי יש, אז שנייה, אולי שי, אני לא שומע? כן, ממש בקצרה. עברת קצת ברפרוף על ימי הביניים. כן. אם אתה מציג מין מודל כזה של מעבר מאיזושהי פאזה מיתית כזאת לפאזה פרשנית דרשנית, כן. בימי הביניים, אם הצלחתי לקלוט, יש איזה מין חזרה למיתיות. לגמרי, נכון. ואם, קצת בכלל זה, אז מה שרציתי לקרוא, זה אם אתה רואה, אם אתה מכיר, עקבות של הפסוק הזה גם בספרות המיסטית. יש, אוקיי, זה כבר אנחנו גולשים פה, אני בטוח שרות תשמח לדבר על זה, אבל יש לנו דברים כאלה, בסדר? בימי הביניים אתה צודק, רק היה לי חשוב שקצת נטעה מזה, ואנחנו לא יכולים לפתח את זה כרגע. מבחינת חזרה של תפיסה מיסטית. שיבת המודחק לגמרי, הדברים חוזרים, הדברים כאלה לא נעלמים. אוקיי. אז בואו, אנחנו צריכים לסכם, אבל אני רוצה להגיד עוד משהו אחד, ושזה בכל זאת, בהקשר של הימים שלנו. תראו, אנחנו, בסופו של דבר, באמת, התרבות היהודית ב-2000 שנה האחרונות, תמיד יהיו יוצאי דופן, אבל היא לא הייתה תרבות של אנשי מלחמה. אנחנו לא ידענו לאחוז בנשק כבר 2000 שנה. שוב, יש חריגים, אבל בגדול, ובאמת המודל תמיד היה של תלמידי חכמים, בכל תפוצות ישראל, המשאבים בסופו של דבר של העילית, הייתה של אנשים שעוסקים בתורה, לא הייתה. ועם חזרתנו לארץ ישראל, בעצם קצת נכפה עלינו מודל אחר, כי צריך לאחוז בנשק, וצריך באמת לאחוז בחרב ובקשת ממש, אין ברירה. ואני חושב שדווקא בימים האלה שווה קצת להיזכר גם במודלים האחרים של חרבי וקשתי, זה חרבי וקשתי ממש, כן? אין מה לעשות, אולי לא היינו רוצים, אולי היינו צריכים שזה יהיה בלי זה, אבל לפעמים אין ברירה. וכשאנחנו מסתכלים על המודלים או של אבות האומה, אפשר להסתכל לא רק על אבות האומה של יעקב, איש תם יושב אוהלים, כלומר יושב ועוסק בתורה, או של חרב וקשת כתפילה ובקשה, אלא גם חרב וקשת ממש, ויעקב ובניו גיבורים ממש, שהולכים ונלחמים בעצם על נפשם. עד כאן. אם יש עוד איזה הערה או משהו, אז בשמחה, אבל אנחנו צריכים לסיים. טוב, אז יונתן, ממש תודה. שלום לכולם, אני גילי, אני החלפתי את דני, אני הייתי כאן כל השעה. יונתן, זה היה מרתק, ממש ממש תודה. ואני חושבת שכולנו הסכלנו. ואיזה כיף זה לעשות את המפגש השני של הסדרה, המוזות לא שותקות, שבאמת היא מוכיחה את עצמה כל פעם מחדש, אז תענוג גדול. חברים, אנחנו נסיים, אלא אם כן יש שאלות נוספות, דברים שאתם רוצים להגיד. המפגש יש הבא... יש דבר קטן להגיד. כן, בבקשה. דוקטור סגיב, השימוש שאתה עושה במילה נכפה לא ברור לי. אוקיי, לא הבנתי. לא הבנתי את השאלה. אמרת שעל היהודים נכפה לחזור לאלימות. למה נכפה? הם בחרו בזה. למה? אני לא חושב ש... טוב, זה נראה לי כבר שיחה אחרת. בסדר? אוקיי, מאה אחוז. אז תוכלו להמשיך. אני רוצה רק להעיר משהו קטן. כל זמן שהיהודים, עם ישראל, איך שנקרא לזה, היה להם לאומיות, היה להם ארץ, היה להם גבולות, אז תמיד היה חרב וקשת. ברגע שהם איבדו את הלאומיות, אז הפכו להיות עם הספר, תלמידי חכמים. חזרנו לציונות, אז שוב פעם, יש לנו לאומיות, אנחנו חייבים להגן על לאומיות, אז חזרנו לחרבי וקשתי, כי התנ"ך עצמו
מתאר מלחמות שהיו בזמן ספרי מלכים, לא חסרים שם מלחמות, ספרי יהושע, לא חסרים מלחמות. אז אני אומר, כל זמן שהיה לנו לאומיות, היינו צריכים לאחוז בחרב ובקשת. ברגע שאיבדנו את הלאומיות, אז הייתה דוקטרינה אחרת. וזהו. ועכשיו חזרנו. זה לא נכפה עלינו, זה חזרנו. בעל כוחנו, איך אומרים? טוב, זה פרשנות אחרת, אבל צריכים להגן על הלאומיות. חזרנו אחורה, לימי... טוב, לא משנה. בסדר. טוב, תודה רבה לכולם. טוב, תודה חברים. אז אנחנו נסיים את המפגש הזה, והמפגש הבא בסדרה של דוקטור רות קרא איוונוב-אניאל, ביום ראשון, בסדר? אהבה כמרפא לחולי בספר הזוהר. אז תודה רבה, נתראה בראשון. תודה רבה. תודה רבה. להתראות, לילה טוב. כל טוב, לילה טוב. ביי ביי.